לייק לסרטון, תפעילו את הפעמון, תשמו לערוץ. ההורים שלי נפרדו, ואני רוצה לספר לכם את זה. נעשה סיפור כמעט כל השנה, ושיהיה לכם גם מאוד כיף, אני מקווה. ותודה רבה שאתם צופים בי. מי שההורים שלו נפרדו במיוחד, תודה רבה. אבל אני עכשיו רוצה לדבר איתכם. לי אין אחים. אני עדיין מתמודד עם זה. אבל לי יש לי חברים שלי בבית ספר. אני מאוד משחק איתם, זה ממש כיף, אנחנו משחקים כדורגל בהפסקות. אבל כן, לפעמים זה קצת עצוב לי. שההורים שלי נפרדו. ושנראה לי גם חברים שלי כמעט בכיתה. ההורים שלהם לא נפרדו. אבל זה הכל. יכול להיות שגם ילד אומר, ההורים שלך נפרדו, למה? אז אפשר להסביר לו. אבל גם להגיד לו פעם הבאה שידבר כזאת יותר יפה. כי פשוט אולי להגיד לחברים שזה המילה שאומרת די, אני לא אוהב את זה. זה לא הרמת קושי שלי. אני מדבר על דברים אחרים שהם רמת קושי. אז תתחברו לי בתגובות. תודה רבה שצפיתם. תתראה בסרטון הבא.